שלום. הגשמתם חלום? כתבתם ספר? בא לכם להשאיר חותם בעולם? זה הזמן להוציא אותו לאור. התחלתם לבדוק, בררתם מחירים, וגיליתם שאפשר גם אחרת. e-Publish, הוצאת ספרים אלקטרונים. כל שירותי הוצאת ספרים ובמקום אחד. אצלנו תמצאו בית חם לספריכם, ובכך תשאירו את מרב הרווחים ממכירת הספר בכיס שלכם. רוצים לשמוע עוד? היכנסו לאתר שלנו epublish.co.il וקבלו את כל המידע בלחיצת כפתור. אצלנו תוכלו לקבל שירותי עריכה מקצועיים לספריכם, עיצוב גרפי לכריכת הספר ולאיורים בתוכו, שירותי שיווק מקיפים כדי לספר לעולם על הולדת הספר, ועוד שירותים רלוונטיים לספריכם. רוצים להישאר מעודכנים? הרשמו לניוזלטר שלנו באתר ולדף שלנו בפייסבוק. בעידן של היום הרבה יותר פשוט להגשים חלום. פנו אלינו עוד היום. e-Publish, הוצאת ספרים בשבילכם.